skinny love just last a year. To pour a little salt we will never hear. My, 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 my. יום ספורט? הוא כאן? בדרך. איפה בדרך? תעלימו לנהג. נו, הם בדרך. תעלימו לו. בזן, איפה אתם? היה קשה? אני אוהבת שמסבירים לי. יש לי פצע דוחה על כל הגב והתחת, ואני ביישן. תשמרי על הדלת. די, נו, גורדין. שלום, כיתה א', ברוכים הבאים. מה שלומכם הבוקר? בסדר. עכשיו אנחנו נעשה סבב, וכל אחד יגיד בתורו איך קוראים לו, ובין כמה הוא, ומה הוא רוצה להיות כשהוא יהיה גדול. נתחיל איתך. לגמרי לא מסכימה. זה מדעי, קר, קונספט. אין גבול. אם יש גבול, אין יופי. יש די לי די לי כשמדובר ביופי? צריך לישון עכשיו. אתה נשקת אותי? אין זמן. אתה נשקת אותי?